שני דברים מקדימים. אחד, מה שאני אנסה לעשות בעצם בזמן שעומד לרשותי, זה לתרגם את הדברים האלה לביטויים שלהם בשטח. זאת אומרת, את הטבלאות, את הללו, לצד הם מתבטאים הלכה למעשה בדברים שאנחנו רואים בשטח, בפרויקטים שונים, במדיניות כזו או אחרת וכן הלאה. דבר שני שאני ארצה להגיד זה שבעצם אנחנו מדברים על סדר עדיפות של ממשלות ישראל. אפשר להגיד גם לדורותיהם, אם כי יש שינויים בין ממשלה כזו לאחרת, הם לגיטימיים לגמרי. זאת אומרת, סדר עדיפות שנקבע הוא לגיטימי. הממשלה נבחרת, כחוק וכן הלאה, רק שלא בטוח שהציבור מכיר באמת את סדר העדיפויות. ואני ארצה לתת כמה דוגמאות כדי להמחיש את העניין הזה ולהבין בעצם לאן הולך הכסף יותר מאשר מה אנחנו מאבדים. אז דבר ראשון, בגדול, לגבי הסיפור של המדיניות, כי אני רוצה, חשוב לי להגדיר מה זה כיבוש. כן, זה לא הנוכחות של צה"ל בשטחים. בגדול זאת התפיסה שאנחנו מכירים אותה עוד מראשית הציונות, שלא עשתה את ההבחנה בין הקמת המדינה, או בתקופה טרום הקמת המדינה ולאחריה, ושבעצם לוקחים מספר מאוד פשוט של הקמת יישובים יהודיים אחרי מלחמת ששת הימים ועד היום, אנחנו רואים ש70% מהיישובים שנבנו, מתוך 370 יישובים חדשים שנבנו, הם בעצם בשטחים שנרבשו במלחמת ששת הימים. זאת אומרת, יש כאן מגמה מדינית פוליטית ברורה, שאין עניינה ביטחון או פיזור אוכלוסין או כל דבר אחר, אלא המשמעות שלה גביעת גבולות. בדיוק כמו שזה היה מאפיין טרם הקמת המדינה. ולכן, כשאנחנו אומרים כיבוש, אנחנו מתכוונים לדבר הזה. אנחנו מדברים על הנוכחות הזאת היום ביהודה ושומרון, בגדה המערבית, של 124 התנחלויות, עם המספר הפנטסטי הזה שתכף נבין מאיפה הוא בא, של תושבים, 12 שכונות במזרח ירושלים מעבר לקו הירוק, עם המספר הזה, ועוד 100 מאחזים, שלמרות מספרם הקטן כל כך של האוכלוסייה בם, הם משפיעים לא פחות בגלל המיקום שלהם על מה שאנחנו אומרים כיבוש בפועל. ואת זה מה שאתם רואים, שליטה ישראלית ב-60% מהשטח, גם לאחר ההסכמים, שליטה פלסטינית ב-40% מהשטח, בכל מה שקשור בעיקר בהיבטים של תכנון וחוק וסדר, שליטה ישראלית במים, במרחב האווירי ובמעברים הבינלאומיים. בתוך יהודה ושומרון, בתוך הגדה עצמה, מה נמצא מחוץ לתחום? עבור הפלסטינים, אז יש לנו את מרחב התפר, השטח שבין הגדר לקו הירוק, מה שנקרא משטר היתרים. מזרח ירושלים, כמו כל ירושלים כולה, משום שמזרח ירושלים היא מ-67 תחת החוק הישראלי, בעצם מסופחת, ולכן הפלסטינים לא נכנסים לישראל, אז הם גם לא נכנסים למזרח ירושלים, אז הם מחוץ לתחום המחיה שלה. צירים מרכזיים, חלק באמצעים פיזיים, חלק מיצירת איזשהו מרקם חיים שבעצם מדיר אותם משם, וכמובן שטחי אש לא מעטים ברחבי הגדה פה ובמדבר יהודה. אז זה בעצם הביטוי האמיתי של הכיבוש, וזה מחזיר כמובן לנושא ההתיישבות. ההתיישבות היא זאת שמבטא את העניין הזה מכל דבר אחר. אז פעם ידענו לכאורה, כן, לחלק את הנימוק להתיישבות הישראלית לשני דברים מרכזיים. אחד, זה היה הסיפור של מדיניות ביטחונית, כמו שרבין כותב את זה בספרו פנקס שירות, אחרי הקדנציה הראשונה שלו. ככה הייתה התפיסה, התיישבות וביטחון הולכים ביחד. גם עם אמירה, דרך אגב, אמירה מאוד ברורה, איפה מתיישבים ואיפה לא, כן? למשל בשומרון לא, ולמה לא מתיישבים שם בלב האוכלוסייה הערבית, אבל גם הייתה תפיסה שבהתחלה הייתה מינורית לכאורה בתודעה הציבורית, והיא התפיסה שבעצם הארץ הזו היא שלנו, אין כאן שטחים ערביים ואדמות ערביות, אלא אדמות ישראל, נחלת אבותינו הנצחיות, והיא בכל גבולותי התנכים שייכת לשלטון ישראל, כמו שאמר הרצייה, הבן, מה שנקרא של הרעיה. ואלו בעצם שתי הסיבות, או שתי הפלטפורמות שעליהם הלכה ההתיישבות הישראלית, אבל מהר מאוד נעלם סיפור הביטחון.
אני מקווה שאני לא אצטרך להרחיב בעניין הזה יותר מדי בשלב השאלות, מה המשמעות של התנחלויות וביטחון. ההתנחלויות אינן קשורות לביטחון. וכבר שמסתמן איזשהו פתרון מדיני, ובכוונה לקחתי כאן את נקודת המוצא של 93, של אוסלו, אנחנו רואים שגם לאחר שהסתמן הפתרון המדיני עם הפלסטינאים, אז אנחנו הוספנו כמעט כל 7-8 שנים 100,000 ישראלים. לא הוספנו אותם בשביל ביטחון, כי לביטחון היו פתרונות אחרים במהלך המסע ומתן. זה גם לא תופעות של ריבוי טבעי, אלא זאת מגמה ברורה ומספר שמופיע אצל שלמה במסמך. בכלל, אני גם אמרתי, ננסה לתרגם את המסמך הזה לדברים בשטח. באותו עשור הראשון, כן, של המילניום החדש, אוכלוסיית ישראל גדלה ב-18%, בעוד שההתנחלויות גדלו ב-47%, כמעט פי שלושה. אז אין כאן נושא של ריבוי טבעי, אם כולנו עובדים כמובן על אותו פטנט. אבל איך זה בא לידי ביטוי? מה זה הגידול הזה? מה המשמעות של הגידול הזה? אם אנחנו לוקחים את התפלגות רק של עלויות הבנייה באותם שנים שאנחנו נמצאים שם, במספרים האלה של דולרים, אני מדבר כמה עולה לבנות מחדש את כל ההתנחלויות והתשתיות המקומיות לא הגדולות, אנחנו מגיעים למספר הפנטסטי הזה של 22 מיליארד דולר, ואני עכשיו לא נכנס מה מזה אנחנו מורידים למה שהיו צריכים להקים בישראל, אלא להתפלגות אחרת אני רוצה להדגיש, וזה שבעצם 93% מהבנייה זה מגורים ומבני ציבור. ואתם רואים בעצם למה הולכת כאן ההשקעה, וקל מאוד להבין אותה, כי אתה מסתכל על ההתפלגות של האוכלוסייה בשטחים. היא לא נורמלית ביחס למה שקוראים בישראל, כי 40% הם חרדים. זה פי 5-6 משיעור החרדים בתוך מדינת ישראל. זאת אומרת, יש כאן גם מגמה, לא סתם כל הבנייה היא בנייה למגורים, ולא בנייה לעבודה, לכל מה שאנחנו קשורים, כי המספרים האלה מסבירים גם בנושא של הדתיים הלאומיים, אבל כאן זה לא קשור לעבודה, אלא כמובן להיבטים האידיאולוגיים. הם בתוך החבילה הזאת. הם בתוך החבילה הזאת. בתוך ה-30. 30, אוקיי. תראו, יש... זה פשוט מאוד, יש 300 ומשהו, 1,000. אני עוזב לרגע את מזרח ירושלים, כן? אז אתם רק לוקחים את מודיעין אליד ואת ביתר אליד, ביחד זה היום כמעט 100,000 איש, וכולם חרדים. אז אתם מקבלים כבר את השליש מהעניין, והשאר זה תוספות כמו עמנואל, תל ציון וכל מיני שכונות כאלה ואחרות. והדבר הבא, זה שבגלל החשיבות של קביעת העובדות הפוליטיות באמצעות אותה אוכלוסייה, ישראל מוכנה להשקיע בעניין הזה בסדר עדיפות אחר לגמרי ממה שאנחנו מכירים בקו הירוק. למשל, אם אנחנו מסתכלים על מעלה אדומים ועל ירושלים ובאזור הזה של הר הצופים, כולנו מכירים את התוכנית המפורסמת E1, כן? מבשרת אדומים פה, שכל מה שעומד בבסיס העניין זה לחזק את מעלה אדומים ולהבטיח את הרצף הגדול הזה הישראלי. אבל מצד שני אנחנו גם יודעים שהאמריקאים לא כל כך מתלהבים מהעניין, ולכן ממשלת ישראל, לא אחת ולא שתיים ולא שלוש, כבר מזה 8 שנים בעקביות, מאשרת את התוכנית, את תוכנית המתאר הכללית באופן כללי, אבל היא יודעת שהיא לא יכולה לבנות, אז מה שהיא עושה היא מאשרת רק תוכנית משנה אחת, שהיא פיתוח תשתיות ונוף. ולכן היא הולכת ומשקיעה כ-200 מיליון שקלים בכבישים ברמה הזו. בכבישים ברמה הזאת שאין באזור הזה ולו בית אחד. כדי להגיע למצב שבו ביום ש... תוכשר השעה הפוליטית הראויה מבחינתם, תתקבל ההחלטה שתוך 6 חודשים, מי שמכיר את הדברים, אפשר לתרגם אותה לתחילת בנייה בשטח. עכשיו, האם זה לגיטימי? אני בכוונה גם לוקח אזור של מעלה אדומים, שכולנו מחשיבים את זה בתוך הגושים וכן הלאה. כן. האם הציבור יודע ששם הולך הכסף? עכשיו תראו,
זה 200 מיליון שקלים שהושקעו לפני 9 שנים. אף אחד לא השתמש בה. אז מישהו צריך לתחזק את הכבישים שהולכים לשום מקום. אז יש לזה תקציב מיוחד. זאת אומרת, אם לצורך העניין לא מעט כבישים בישראל סובלים או מתחזוקה לקויה או שצריכים הכפלה וכן הלאה, שם נקבע שלא, אבל הכסף ילך לכאן, וזו דוגמה אחת מתוך כמובן דוגמאות רבות. אתם יכולים רק להבין את כל ההכשרה, למשל כאן זה מעלה אדומים ומבשרת אדומים מפה. אתם רואים פה את כל האוטוסטרדות האלה שהולכים, והם בסוף לא מגיעים לשום מקום. זאת ההשקעה הגדולה, שוב באותו סדר עדיפות. אותו משלמים כסף ומתחזקים. למה? שוב, ביום שמבחינתם יהיה אפשר לקבל את ההחלטה לבנות, אז כל התשתיות והפיתוח והכל יהיה מוכן, ואפשר מהר מאוד לשים את הבתים במקום. זה משהו בסדר גודל של 6 חודשים. קחו למשל, כמו העובדה שאנחנו רוצים כאן לקבוע את הקצה של אותו אזור שאנחנו מבקשים שיהיה חלק ממדינת ישראל, אז אנחנו נעשה הכל. גם למשל אנחנו נבנה מחלף שנקרא מחלף השומרוני הטוב, מי שמכיר, ואם תלכו ותשאלו, זה מחלף בהשקעה של 10 מיליונים, אבל השימוש בו לטובת המוזיאון הוא אוטובוס אחד ביום, על פי העדות במקום. זאת אומרת, מחלף שהושקע בו לא יותר מאוטובוס, אין יותר מ-50 מבקרים ביום במקום הזה. שוב, זה גשר, זה מחלף שאמור להשתלב באיזשהם תוכניות עתידיות, שאין זה המקום עכשיו להתחיל לפרוס אותם, אבל זה סדר העדיפות. דוגמה נוספת שקצת התבקשתי להרחיב עליה היא כמובן סוגיית הגדר, ורק כדי להראות גם את הניצול הציני של הזיכרון הקצר של הציבור הישראלי, במסגרת המחאה החברתית, אתם זוכרים כל מיני התבטאויות שהיו כנגד המחאה החברתית והשימוש הציני שהשמאל עושה במחאה החברתית, אז ראש מועצת יש, דני דיין, אמר, הדוח של שלום עכשיו לא מציין שהמיליונים הלכו לגדר ההפרדה שאינה מגילה עלינו ושהיינו נגד הקמתה. אז בואו נראה איך הם היו נגד הקמתה. מכירים אותו, נכון? מהמפדל, את חבר הכנסת סלומינסקי, כן, הבהיר בוועדת הכספים כי הוא וחבריו יהיו מוכנים לאשר את ההקצבה הנוספת לגדר רק בתנאי שהדווי לא ישונה ויכלול גם את אריאל, קדומים, עמנואל וקרני שומרון. אלה האצבעות הארוכות. עדי מינץ, מי שהיה יושב ראש מועצת יש"ע. כניסתה של ארצות הברית לתמונת הגדר הפכה את המאבק להרבה יותר יסודי. לא הסתפקנו הפעם רק בשיחות עם השרים, אלא הגענו לסיעות, נתנו הסברים, ראינו מצגות והרגענו סיורים בשטח, בגלל שהם היו נגד הגדר, כן? ראש מועצת אלקנה, אני לא בעד הגדר, אבל אם כבר יש, לא ייתכן ש10,000 איש יישארו בחוץ, לא ניתן להפקיר אותנו. ראש מועצת אלפי מנשה, הגעתי לכל כינוס מפלגתי, בכל מקום בארץ, וחילקתי פליירים. אם היו משאירים אותנו מחוץ לגדר כפי שתוכנן, היישוב היה מתפרק. ממועצת יש עצמה, ניסינו לשבש את התוכנית להקים את הגדר על הקו הירוק, אבל אם נהיה כנים עם עצמנו, לא הצלחנו לשבש את הדווי עד כדי שיבוש היכולת להקים מדינה פלסטינית. זאת אומרת, הוא צריך להתחשבן איתם לגבי למה הגדר? כי זה מה שהגדר הובילה. המאבק הזה, שראינו רק חלק קטן מהדוגמאות שלו, הביא לתוואי הזה להערכה של הקו הירוק כדי לכלול את ההתנחלויות, כמה שיותר מהם, גם אלה שבעומק, מ-313 קילומטרים ל-815 קילומטרים, כמעט פי שלושה, בעלות שהוצגה כאן קודם, 13 מיליארד שקלים. ישר אם אתם מחשבים, מחלקים את זה בהתאם לאורך של הקו הירוק, ברור שהמספר הזה יורד פלאים. אבל לעניין הזה היו גם השלכות נוספות, שקשורות גם לדברים שאולי הם לא בדיוק, הם לא כלכליים, אבל ההשלכות לגבי למשל הנושא של הלכידות ואמירת האמת בצבא וכן הלאה, באחת העתירות בהתאם לתצעירים שהוגשו על ידי צה"ל לבית המשפט העליון, מסתבר, וככה זה נכתב בפסק הדין, כן, בעתירה שלפנינו התגלתה תופעה חמורה, לא הוצגה בפני בית המשפט העליון בעתירה הראשונה, התמונה בשלמותה, זה תחליף לאי כמובן אמירת אמת. העתירה שלפנינו מצביעה על אירוע שאין להשלים מבו, מקווים כי הדבר לא ישנה והדבר נשנה, והתופעה הזאת של פגיעה באינטגריטי
ובלכידות ובמחויבות הצהלית, גם גוררת בעקבות הרצון העז הזה להכניס את מקסימום ההתנחלויות. יש כאן גם התבטאויות אפילו של הרמטכ"ל אשכנזי שמסביר שהגדר לא נקבעה משיקולים ביטחוניים אלא משיקולים אחרים, ובסוף בסוף את אותו לחץ, הרי הוא הוביל לצה"ל בסוף למה שאנחנו רואים כאן, את הסעיף שמתייחס אליו בדוח ברודט, כן, ההתנהלות של בניית הגדר היא דוגמה נוספת לחשיבה והתנהגות לקויה ובזבזנית. הצבא ראה עצמו קבלן משנה המקיים הוראות לבנות גדר, הצבא לא רואה בגדר פרויקט שלו, הפרויקט הביטחוני הכי גדול אחרי בר לב, אחרי קו בר לב, זה לא הפרויקט, הצבא ראה עצמו קבלן משנה מקיים הוראות לבניית גדר מבלי להבהיר לעצמו את משמעות ההוצאה ואת מחיר ההחזקה אשר יגיע למאות מיליוני שקלים בשנה, וכן הלאה וכן הלאה. היום בתקציב ישנה כמעט מיליארד שקלים, ישנם כמעט מיליארד שקלים להחזקה שנתית כל שנה מחדש, משום שהגדר היא כל כך ארוכה כמו שהסברתי. גם בעתיד המשמעות של אותה של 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 אותם התכנויות, אבל תכף נראה באיזה חלוקה. אם אנחנו מסתכלים כאן על ההצעה של אולמרט באנפוליס, אתם רואים כאן מה אנחנו ביקשנו לספח במסגרת חילופי השטחים עם הפלסטינים. 6.5% שהיו מחזיקים 87% מהישראלים בריבונות ישראל. לפלסטינים הייתה הצעה קצת יותר צנועה של 2.5% שהיו מאפשרים להחזיק את האחוזים הללו של הישראלים. זאת אומרת, פחות או יותר אנחנו יודעים מהם הגושים ומה אנחנו תובעים ומה רצינו מהפלסטינים, גם בטאבה ב-2001 וגם באנפוליס ב-2008. אבל אנחנו פועלים ההפך לגמרי. זה כבר לא קשור לביטחון, לא קשור לסדר עדיפויות, לא קשור לגבולות, לכלום. כי מה שאנחנו עושים, אנחנו ממשיכים לבנות, כן, את המפונים פעם שנייה אנחנו שולחים לאריאל, אבל יותר חשוב, 40% מיחידות הדיור שבעבודה לאחר ההקפאה שהייתה נמצאות מחוץ לגושי ההתיישבות. לכן אנחנו נצטרך גם להתמודד עם הדברים, עם מספרים אחרים לגמרי שיכולנו למנוע אותם. אם ב-93 שחתמנו על אוסלו היו מחוץ לגושים רק 31,000, היום יש קצת יותר מ-80,000. ועכשיו זה לא בתוך, אני אומר עוד הפעם, בגושים היה גידול, אבל אנחנו גם ידענו מהם הגושים, ידענו על איזה חילופי שטחים אנחנו מדברים, על איזה תיקונים אנחנו מדברים, אבל זה לא הפריע להמשיך ולהגדיל כמובן את היישובים. אותו דבר גם במזרח ירושלים. מפאת הזמן אני לא מציג כאן את כל העמדות, אבל הניסיון שהוא קצת פתטי לנסות ולקבוע עובדות בתוך המרחב של ירושלים המזרחית הוותיקה מסביב לאגן ההיסטורי, אתם רואים את כל הניסיונות של בניית שכונות ובתים, וסתם לקחתי מספר אחד שמתייחס לעניין הזה, זה שההבטחה שלהם דרך מה שנקרא משטרה פרטית של משרד השיכון עולה 73 מיליון שקלים בשנה. כל שנה מחדש, שוב, הכל חוקי, הבנייה פה חוקית, וזה סדר העדיפות של הממשלה וזכותה לעשות זאת. גם אם בסוף נלך לפתרון, שתבינו, הרי מה, כשאומרים אוקיי, אנחנו נבנה עוד שכונה במעלה אדומים, לצורך העניין, בסדר? אבל ממילא אנחנו מסכמים עם הפלסטינים על חילופי שטחים, נכון? אנחנו ניקח מהם דונם, אנחנו ניתן להם דונם. אז מה אכפת להם אם אנחנו בונים עוד שכונה במעלה אדומים, עוד שכונה אפילו במודיעין עילית? ממילא הם יקבלו, חבר'ה, אין למדינת ישראל את הפוטנציאל הזה. תיקחו את המפה שאולמרט הציע לחילופי שטחים. למשל, האזור הזה שנקרא עמק המעיינות, מועצה אזורית עמק המעיינות, מה שהיה פעם עמק בית שאן, את האזור הזה שהוא הציע, אם באמת חילופי השטחים האלה מתקיימים כדי לשמור את השכונה הנוספת ביישוב הזה או האחר שמבחינתנו הוא בלב הקונסנזוס הישראלי, זה המחיר של ישלמו אותו 4 יישובים, 2 מתוכם מתקופת חומה ומגדל, כן? תראו, בשטח הזה 60% מהגידולים של מעלה גלבוע וכמעט 90% ממטעי הקיבוץ, הוא יצטרך לחיות מה שנקרא לקום מחדש. או אתם רואים פה כמעט 40% או 75% מהמדגה של עין הנציב. לכן שום דבר הוא לא בחינם, זאת אומרת גם המחשבה שאפשר, כמו ששר הביטחון אומר, אנחנו נבנה עוד ועוד ועוד וזה יהיה בסדר, אנחנו ברגע שנקבל את ההכרעה הכל יסתדר, לא, יהיה לזה מחיר פה כואב בתוך ישראל מאותם יישובים בגבולות 67 שיצטרכו לשלם את המחיר בעברה של הפרק.
האדמות שלהם. עד כאן, תודה.